טוב, שלום לכולם. אני רוצה להסביר לכם שאחרי שסגרתם תקליטן או די-ג'יי, יש את העניין של אקו"ם. זה מאוד חשוב. צריך לשלם זכויות יוצרים שאתם סוגרים באולם, באיזה אזור שאתם סוגרים, חדרה או נתניה או כל מקום אחר. אני רוצה להראות לכם את התהליך, התהליך הוא לא מסובך. בואו ניגש לזה. נכנסים לגוגל, רושמים בגוגל אקו"ם. תשלום למסיבות. נכנסים, עושים Enter. עכשיו, רואים, יהיה לכם כמה לינקים פה. אתם הולכים לאירוע משפחתי בודד. עכשיו, עוד דבר חשוב שלא אמרתי ולא ציינתי, החל מהראשון לשלישי, התעריף עולה. נכון להיום המחיר של אקו"ם הוא 354, כולל מע"מ. המחיר במרץ השנה, של 2025, יעלה. רק שתדעו. עכשיו, מה שאתם עושים זה הבא. אתם רק ברגע שזה בעל השמחה משלם, יש לכם רשימה, אתם רואים פה? אתם עושים זה בעל השמחה, אם שהתקליטן סוגר אתכם. אבל אם נגיד, סתם נורא, התקליטן משלם, אז זה פה. כרגע מה שחשוב לכם, אתם לא מתייחסים לא לזה ולא לזה. לפה, לפה ולפה, אתם לא מתייחסים, אתם מתייחסים רק לפה. זה בעל השמחה, זה אתם. אז אתם מציינים בעל השמחה, זה מה שחשוב. אתם רושמים את השם שלכם, מי שרשום. נגיד עכשיו אני עושה על עצמי, זה אופיר. ואז אתם עושים, יש לכם או חתונה, בר מצווה, חינה, בריתה, יום הולדת, אירוסין. זה מה שמעניין אתכם. כל הדברים האחרים, אירוע עסקי לא מעניין אתכם. כל אלה שפה, זה מה שאתם עושים, כאילו, אם זה חינה, חתונה וכו'. נגיד למשל, אני עושה בר מצווה, נניח. אני ממחיש לכם את הדוגמה שתדעו. אתם בוחרים את התאריך אירוע. נגיד אני אלך על יוני. אלך ליוני. סתם נורא לצורך העניין, אני רושם ביום רביעי, ה-11/6. נגיד לקוח שלי סגר אירוע, בר מצווה. יש לי פה את השעות שזה הערב. כמובן שאתם משנים לפי מה אם זה אירוע בוקר, צהריים וכדומה וערב. סיימתם, עשיתם ערב, נגיד זה אירוע ערב, אתם עושים הבא. עכשיו בואו תראו. פה אתם בוחרים את השם של האולם. נגיד אתם מתחתנים אם זה באזור חדרה או נגיד במרלו. רשמתי מרלו, אתם רושמים את השם של האולם. הנה הוא מופיע לי בחדרה. כל אולם שתרשמו אמור להיות רשום שם. נגיד גאיה, אתם רואים אירוע, יש גאיה בחדרה ויש גאיה בנס ציונה. או שטו, השטו כבר לא קיים, סליחה. בדרך כלל העולמות פה לפי אזורים, אתם יכולים גם סתם דוגמה לרשום ירושלים. הנה כל העולמות, בני ברק נגיד, סתם לצורך העניין. הוא רושם לכם את כל העולמות שיש. יפה? יפה. רשמתם את העולם שאתם רוצים. נגיד אני עכשיו רושם בעולמי כתר הרימון. ופה יש לי את השם של התקליטן או הדי-ג'יי. עכשיו, יהיה פה דברים נגיד עכשיו אני רושם את השם שלי. אם תרשמו את השם אופיר בן אברהם, זה יימצא. עכשיו, יקרו מצבים שזה לא יימצא. לא האולם ולא השם. אז מה שעושים זה דבר כזה. אם אתם רואים שהאולם שאתם עושים לא נמצא ברשימה, אז אתם הולכים פה, אתם עולים עד למעלה, אתם רושמים לא מצאתי את האולם ברשימה. זה במקרה שאתם לא מוצאים. אם זה נגיד אולם חדש, או לא יודע מה, זה דבר ראשון. דבר שני, רושמים את השם שלו, נגיד בבני ברק, ומקום האירוע מתנס כך וכך, מתנס, או נגיד סתם דוגמה רמת גן, מתנס מרום נווה. רשמתי לכם איזה מתנס באזור של רמדאן, סתם בשביל לצורך הדוגמה. אז מה שאתם עושים פה, אתם רושמים את היישוב שלה, קודם כל אתם רושמים לא מצאתי את האולם ברשימה, רושמים את השם של המקום שהוא נמצא, את היישוב והמקום. וגם אותו דבר, כמו שרשמתם לא מצאתי את העולם ברשימה, אתם רושמים לא מצאתי את התקליטן ברשימה. זה במצב שאתם
שמישהו סגר איתכם, והשם שלו לא מופיע בעקום, אז פה אתם רושמים DJ אופיר, או DJ שסגרתם איתו. כל זה, DJ נתנאל וכדומה. זהו, זה דבר ראשון. סיימתם את זה, רק נחזור לראשון. אני אומר נגיד מרלו, אני רק רוצה להמחיש לכם. ואני רושם אופיר בן אברהם, כי לצורך הדוגמה זה עליי. אתם רואים? הנה השם שלי פה, DJ אופיר בן אברהם. סיימתי את השם של האולם ואת השם של התקליטן, אני עושה הבא. פה אתם רושמים את השם שלכם והשם משפחה, טלפון שלכם, רחוב, מיקוד, יישוב שאיפה שאתם גרים, המייל שלכם והתעודת זהות שלכם. זהו. לאחר מכן, הנה אתם רואים, מופיע לכם בתאריך האירוע ב-11/6, שעת ההתחלה מ-6 עד 11, סוג אירוע בר מצווה, שם בעלי האירוע אופיר. פה אני רשמתי את השם שלי רק לצורך הדגמה, אבל פה אתם רושמים את השם של הלקוח. כאילו זה אתם. את התקליטן רשמתי את השם שלי כי אני כבר מופיע בעקום. לרוב יש די-ג'יים שלא יופיעו, אז תשימו לב לזה. אולם מרלו, עיר חדרה, וזהו. כרגע המחיר לכל היום 354, במרץ המחיר יעלה. תשימו לב לזה. אתם עושים הבא, כאילו עכשיו זה לא ייתן לי כי צריך לרשום את הפרטים. אחרי זה יהיה לכם אישור לפני תשלום אתם שמים את האשראי וזהו. המייל, רק שתדעו, המייל נשלח במידה ואני הדי-ג'יי, המייל נשלח אליי ישר יש לי במייל זה רשום כבר. כי מכיוון שאני רשום בעקום, המייל נרשם אצלי, ישר שאתם עושים את זה. צריך לעשות את זה רק 72 דקות לפני האירוע, יומיים לפני כזה האירוע. חשוב מאוד לעשות את זה, כי הדי-ג'יי יכול לקבל תביעות. אז מאוד מאוד חשוב. אם אתם צריכים עוד משהו, אל תהססו לשלוח הודעה, ושיהיה במזל טוב והרבה בריאות, בעזרת השם.